ההזמנות זורמות בקצב מהיר, אנחנו לא עומדים בקצב. שלום, שמי שולי אליה, בעלת רשת האופנה גלורי מילאנו, אופנה איטלקית, מיוצרת באיטליה כמובן. יש לי מספר סניפים בארץ, בנוסף לסניפים יש לנו גם אתר אונליין, שדרכו אנחנו משווקים לכל רחבי הארץ. פתחנו את האתר לפני בערך 3 שנים, האתר התחיל לעבוד מצוין, אבל החלטנו שזה לא מספיק, הפוטנציאל שלנו הוא הרבה יותר גבוה. רצינו משהו שישדרג, שייתן לנו מקפצה. ראיתי פרסום של אצקל, והחלטתי שאני מתקשרת. חברנו לאצקל, ואצקל פשוט עזרו לנו מאוד מאוד להבין את כל המערכת של השיווק. איך לשווק את הקולקציה שלנו לקהלים מטווח גילאים כזה או אחר, באזורים כאלה או אחרים בארץ, כמה כסף אנחנו שמים בכל חודש וכמה אנחנו מקבלים בתמורה. הוצאנו מיילים יותר, הוצאנו אס-אמסים יותר, ובזכות האס-אמסים והמיילים הצלחתי להגדיל את תדירות הלקוחות החוזרים, שזה נתון מאוד מאוד חשוב. פשוט לא איבדנו לקוחות, המערכת מאוד נוחה וקלה לתפעול, והיא עזרה לנו, היא עזרה לנו מאוד. פשוט הגענו לתוצאות מדהימות. הייתי ממליצה לכל אחד, לכל חברה, לכל בן אדם שרוצה לצמוח ולהגדיל את ההכנסות שלו, חד משמעית אצקל. לכו על זה. אני מרוצה.